לירן אוטיק נמצא שם הרבה בזמנו בלונדון, נכון? שלום, שלום. תודה רבה שהצטרפת. איפה אתה עכשיו נמצא? אני נמצא כאן בבריטניה, וכמו שחברנו למערכת אמר, כאן בבריטניה חוגגים בהחלט לא את ניצחונו של הנציג הבריטי, אבל בהחלט עלייה לגמר. נראה שעל פי כל טבלאות האימורים, סם שלנו שמייצג עם השיר ספייסמן עומד לעלות לגמר. מפתיע לחלוטין, והחגיגות כאן, וההתרגשות כאן בשיאה. תגיד, זה מעניין את הציבור שם באנגליה, לפי מה שאתה שומע? זה מעניין אותנו בישראל ככה, אתה יודע, בין לבין, אם יש באמת ביצוע גדול או משהו, קדחת טוי זכורה, אבל זה בשיח? בהחלט, בהחלט. אז אין פה קדחת, בואו נדבר על זה כמו שזה נאמר, מדובר על העם הבריטי. העם הבריטי האמת אף פעם לא התיימר להגיש שירים בנוסח אירוויזיוני. לכן השירים תמיד מוגשים כאן בסגנון יותר רדיו פרנדלי, יותר מיינסטרים. הפעם, לעומת שנים קודמות, נראה שבהחלט הסיכוי הוא גבוה, וגם ההופעה והחזרות הגנרליות, כפי שהמעריצים האדוקים של אירוויזיון ראו ככה מאחורי הקלעים, נראה שההופעה שלו אפילו עוד יותר מפתיעה. צריך להזכיר שגם בתקופה של נטע ברזילי, במקום השני זכתה הקפריסאית, כאשר הפתיעה על הבמה. כן, עם פואגו, נכון. אלנה. כן, כן, לגמרי, לגמרי. אז גם השנה אנחנו צפויים אולי להפתיע עם פירוטכניקה מעניינת שהצוות הבריטי מביא איתו, עם תלבושת מעניינת, וחשוב לומר שמי שלא עוקב אחרי הזמר הבריטי סם, צריך לעקוב אחריו באינסטגרם ולראות שמדובר בהחלט בזמר מוערך, מוערץ, יש לו כבר קהל עוקבים, הוא מנוסה, הוא יודע את העבודה, ואני סומך עליו ב100%. זאת אומרת, סליחה, האוקראינים יזכו. למקום השני המכובד, אתה אומר. סלח לי רגע, אבל בוער לי בלב הדגל הכחול לבן. אתה בכל זאת ישראלי, מילה על המתמודד שלנו? מילה. מילה או שתיים אפילו, קודם כל, גם לי בוער הלב עבור הנציג הישראלי שלנו, מיכאל בן דוד. אני בטוח שהוא צפה בטבלאות האימורים, וחשוב לומר, כאשר זמר מתמודד, מייצג מדינה, רואה שטבלאות האימורים לא לטובתו, והוא עלול לא לעלות לגמר, יש משהו משחרר בזה. ההופעה שלו תהיה טיפה יותר כלילה, יותר חופשית. הוא יהיה טיפה יותר משוחרר מהאחריות הכבדה, מהעול לייצג מדינה. ודווקא מהמקום הזה, הוא עוד עלול לעלות לגמר. כל התוצאות... עשוי, עשוי, לירן אוטיק. אנחנו מאחלים לו שיעלה לגמר וייתן בכל מקרה הופעה מכבדת. תודה רבה שהצטרפת אלינו. Good morning. תודה רבה. אנגלנד.